ותוך כדי הלימוד, אז אני מרגישה שיפור גדול, כאילו, בחיים שלי, בדרך החשיבה שלי, בפחדים שלי. זאת אומרת, אני מרגישה שינוי לטובה. והשבוע יצא לי לחשוב, כאילו, אם אני מרגישה טוב, אז איך אני אצליח לגלות את האמת? כי איכשהו בתפיסה שלי, כאילו, בשביל לגלות את האמת צריך איזשהו, צריך, לא צריך. כאילו, אתה מגיע למצבים שהם כאילו נחשבים כמו מצבים של ייאוש. תראו, הבנתם את השאלה שלה? שואלת מה המניע, איך יהיה למניע, אם היא מרגישה טוב. אתה הבנת את השאלה שלה? היא אומרת שאני, לכאורה, מבית מסוים גורם לה לנזק. מה ההיבט? היא אומרת, תראה, אם אתה עוזר לי באופן יחסי, אז אתה מרחיק אותי מהאושר מוחלט. זה מה שהיא אומרת. היא אומרת, תראה, אתה בא, היא באה, נתתי לה כאילו אושר יחסי, כי באופן יחסי אומרת שהיא מרגישה יותר טוב, אבל היא אומרת שבהנחה שהיא רוצה להגיע למוחלט, אז אני מרחיק אותה ממנו. וזה שאני נותן לה פתרונות יחסיים. מה, לא חשבתי על זה ככה? מה? חשבתי על זה ככה? המוח חושב על הכל, המוח חושב על הכל. כרגע. עכשיו השאלה היא זה מה האמת, נכון? יפה. עכשיו בואו ניקח את השאלה הזאת למקום אחר. נשאל את השאלה הזאת בצורה תרכית. מה מהות השאלה? מהות השאלה בעצם האם כדי להגיע לאושר חייבים לפני כן לסבול. זאת השאלה. קודם כל בעיקרון, אז בשביל לסבך את הדבר, או בשביל שנעשה את זה עוד יותר מעניין, אז בואו נסביר למה חייב לסבול בשביל להיות מאושר. קודם כל בואו נסביר את זה, נסביר את ההפך. אוקיי, מה הגדרה של אושר? בואו נגיד נגדיר אושר. נגיד שלא רע לך. נניח, אושר זה שלא רע לך. בואו נעשה את זה יותר, נגיד אושר זה... אושר זה שלא יכול להיות לך רע. אושר זה שאתה מפחד להרגיש רע, שלא יכול להיות לך רע, שאתה מפחד מהרע, נכון? כי אם אתה מפחד מהרע, אתה לא מאושר. עכשיו, מתי בן אדם יכול להיות בטוח שהוא לא מפחד מהרע? רק אם הוא יעבור את הרע הכי גדול, ויגיד זה כלום. זאת אומרת, שעד שאתה לא תהיה ברע הכי גדול, ולא תראה שהוא כלום, אז אתה תפחד ממנו. כי אתה אומר, אולי יש בו משהו. ורק אם אתה תעבור ברע הכי גדול, לצד השני, ותראה שאין שם כלום, תגיד, בוא, אז אני לא מפחד יותר מהרע. כאילו זה כמו להגיד, נגיד, הדלת של גן עדן, רצו שאף אחד לא ייכנס לשם. אז מה עשו, איפה שמו אותה? בתוך הגיהנום, במקום הכי עמוק. והוא רק מי שיגיע לפה עם בטעות או זה, רק הוא ייכנס. עכשיו למה? למה זה ככה? כי גן עדן זה השחרור מהסבל. מה זה שחרור מהסבל? שאתה מפחד מהסבל. כי אם אתה מפחד מהסבל, לא השתחררת ממנו. אם אומרים, פה הדלת של גיהנום, פה הדלת של גן עדן, ואנשים הולכים לגן עדן, זה גן עדן זה, זה לא גן עדן, אתה כל הזמן מפחד, אולי אני אפול לשל גיהנום, אולי אני אפול לגיהנום, אולי אני אפול, אולי יזרקו אותי. אבל אם, בשביל להיכנס לגן עדן, צריך לעבור דרך גיהנום. אתה עובר את כל המדורים של הגיהנום, בסוף אתה נכנס לגן עדן, אז מה אתה יכול לפחד? אתה כבר הייתי שם, כבר כאילו, לא מפחיד אותי. לכן לכאורה, מה זה אומר? שבשביל להגיע לאושר המוחלט, אתה צריכה לעבור את כל הסבל שקיים. יש עוד הרבה סבל שעוד לא סבלת עד היום. טוב, עכשיו, מה ההפך? עכשיו, רגע, בואו לפני ההפך, נסביר עוד דבר. אני אחדד את זה עוד יותר. זה מחויב שתהיי בטוחה שאת לא צריכה לפחד ממנו. ההיגיון אומר שאת אמורה כאילו לחוות אותו במקום חדש. משהו כזה. עכשיו, לפחות לפי הסיפורים שלי, או לפי סיפורים כאלה ואחרים, הרבה פעמים לפי מה שסופר, כאילו כדי להגיע... אתה איתנו? כדי להגיע למוחלט, זה כאילו עובר דרך הרבה סבל ואיסורים וסבל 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 ואז זה הרע ואז נהיה יותר רע ויותר רע ויותר רע ויותר רע עד שבסוף אתה כבר לא רוצה כלום, אתה לא רוצה כלום, יפה טוב וכו' וכו'. אוקיי, עכשיו השאלה היא מה האמת? האם באמת הדרך לאושר התשופה עוברת דרך סבל או לא? זאת השאלה. עכשיו מי יכול להביא לי את ההיפוכים לדבר הזה? מי אמר? לכאורה מה עדיף? לכאורה מה רגע? מי אמר שזה לאושר זה טוב? אבל זה שדווקא רע. אז מה עדיף? אז מה אתה אומר? שאתה חושב שאושר זה דווקא רע, שאתה מגיע לרע, לא לטוב, שלאושר כאילו
הגעת, אבל זה כבר קצת משטרה, זה לא טוב. אז מה זה אומר בעצם? מה אתה בא להגיד בזה? אני אומר כזה דבר, לכאורה מה היה עדיף? היה עדיף שהדרך לגיהנום, לגן עדן, תהיה כאילו עם פרחים וזה, ומתקים, כאילו, למה צריך לעבור דרך גיהנום? אי אפשר לעבור דרך כאילו, נגיד שלפני גן עדן אתה מצפה שיהיה לך כיף וזה. אתה כאילו שם כבר, למה שתלך? זה כאילו אתה בגן עדן או הולך לגן עדן, כאילו מה... לא, אבל זה הפתיח של גן עדן. כשאתה מתקרב לארמון של המלך, יש לך כאילו כל פעם עוד משהו יפה ועוד יופי ועוד יופי ועוד יופי. וזה עדיין לא הארמון, יכול להיות, נכון. טוב, עכשיו השאלה היא מה האמת. גם זה גיהנום, סוג הגיהנום. מה גיהנום? כאילו אם תמיד אתה מקבל עוד ועוד ועוד, אז מה ההבדל בין זה לבין לעבור דרך הגיהנום לגן עדן, ואז אתה יודע, אתה תחשוב כאילו הרב שלך עלה, גם ככה. תסביר, תסביר מה אתה אומר. אם נגיד, נלך לאופציה שאמרנו בהתחלה, שכדי להגיע לגן עדן אתה עובר דרך הגיהנום, נכון? אתה לא יודע שאתה בדרך לגן עדן, זה הקטע, אתה לא יודע את זה. אוקיי. אתה מבחינתך נכנס לגיהנום, ועוד יותר גרוע, ועוד יותר גרוע, ועוד יותר, פתאום אתה, כאילו זה חייב להיות גרוע, עד שפתאום זה מתהפך לך לטובה. נכון. עכשיו, ברגע שאתה מגיע לזה שמתהפך לטובה, אז המוח, כך שנראה לי, הוא יגיד, אוקיי, רגע, אבל מי אמר שזה הסוף? כאילו, אולי יש יותר מזה. לא, זה נקרא שהוא לא הגיע לגן עדן. בהנחה שהוא הגיע למצב שהוא בטוח שזה הסוף וזהו. לא, כי אחרת לא אמרנו כלום. בהנחה שהוא הגיע לגן עדן ושהוא בטוח שזה גן עדן ושאין מעבר לזה. אפשר להגיע לכזה מצב? כן. וזו שאלה אחרת. אתה אומר, אבל זה בטח, בהנחה שיש סוף ובהנחה שהסוף נמצא אחרי גיהנום. השאלה כזאת, האם הדרך לאושר היא רצופה בסבל או באושר? מה האמת? אז אם מגדירים את האושר בגיהנום, גיהנום בגן עדן, כשמגדירים אותם. אז בואו ננסה להבין את ההיגיון, אוקיי? בעיקרון האמת היא ש... תסתכלו. נגיד שמישהו מספר, היה לי רע, ואני היה לי עוד יותר רע, והיה לי עוד יותר רע, והיה לי עוד יותר רע, ואז היה לי רע מזה, ואז היה לי רע מזה, ואז לא רציתי כלום, לא רציתי כלום, ואז נהיה לי טוב, נניח, בסדר? ואז הבנתי, והייתי משוחרר, וחיפשתי את האמת, בלה בלה בלה, אוקיי? עכשיו, מה האמת? שאת הסיפור הזה אפשר גם לספר אותו הפוך. כי האמת היא, ותתרכזו טוב טוב, לא יכול להיות לך רע, בלי שטוב לך. אם רע לך 100, זה אומר שגם טוב לך 100. עכשיו אני אסביר משהו בסיסי על האושר והסבל. בשביל שאתה תסבול יותר, מה זה סבל? שאתה רוצה משהו ואין לך אותו, אוקיי? עכשיו, זאת אומרת שהעוצמה של הסבל תלויה בכמה אתה רוצה משהו ובכמה אתה חושב שאין לך אותו, נכון? עכשיו, ככל שאתה סובל יותר, מהיבט מסוים אתה בעצם גם נהנה יותר. למה אתה נהנה יותר? כי הסבל תלוי בכך שתרצה משהו ושתחשוב שיש אפשרות שתקבל אותו. כי אם אתה חושב, אם אתה רוצה משהו, תסתכלו, אם אתה רוצה משהו ואתה חושב שאין אפשרות שתקבל אותו, ממילא אתה גם פחות רוצה אותו, אז אתה גם פחות סובל. עובדתית ככה זה עובד. אבל זה נכון שאם אתה רוצה משהו ואתה מאוד רוצה אותו ואתה חושב שאין אפשרות שתקבל אותו, אז אתה גם סובל. אבל אתה סובל מכך שכרגע אין לך אותו, לא מכך שאתה חושב שאין אפשרות שתקבל אותו, כי אם תהיה בטוח שאין אפשרות שתקבל אותו, אתה לא יכול לדמיין אותו. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שהדרך לגן עדן, מהיבט מסוים, היא תלויה בזה שתשתחרר מכל האחיזות שלך. מזה ששום דבר לא ימצא יותר חן מעיניך, ואז כאילו, תראו, נגיד, לדוגמה, נגיד נצייר את זה, נגיד שיש לך את העולם שלנו, יש פה מלא פיתויים, ונגיד, להגיע לאושר זה כאילו לעלות מעל העולם, לצאת מהעולם, להתרומם מעל הכל, אוקיי? עכשיו, מה בעצם יגרום לך להגיע למעלה? אז בוא נבדוק מה גורם לך להישאר למטה, מה גורם לך להישאר למטה? הפיתויים, התאוות, הרצונות. עכשיו, אז לכאורה, אם אתה תתחיל לסנוע, את מה שקורה פה, אז ככל שתשנא יותר את מה שקורה פה, ככה בעצם אתה, כאילו זה יהיה לך יותר רצון להגיע למעלה. הגיוני? אם אתה פתאום תתחיל לשנוא את העבודה שלך, ואת המשפחה, ואת החברים, ושום דבר כבר לא יעניין אותך, ותהיה בדיכאון, וזה וזה וזה,
לכאורה, אתה בעצם מגיע ל... אתה כאילו מגיע ל... מתקרבת, יש לך יותר אינטרס להגיע למעלה. כי יש לך פחות מניעות, זה כמו נגיד כדור פורח כזה, שכאילו אתה משחרר לו את המשקולות ואז הוא יכול לעוף למעלה, משהו מעין זה. עכשיו, אבל מצד שני, מה האמת? שהרצון להגיע למעלה הוא בעצם תלוי באהבה, אני אצל משמש בטרמינולוגיה אחרת, באהבה שמתגלית אליך מלמעלה. זאת אומרת, אפשר להגיד כזה דבר, נגיד ניקח את מרקו, לצורך העניין, ואימא שלו. נגיד שהוא ילד, שהוא לא יודע שאימא שלו הלכה לאיבוד. נגיד שהוא לא יודע את זה, והוא חי טוב. פתאום אומרים לו, אתה יודע, יש סיכוי בכלל שאתה מאומץ. אז מצד אחד, זה גורם להרגיש רע. מה, אני מאומץ? מה, באמת? מצד שני, רגע, אבל אם אני מאומץ, אז אולי יש לי אימא שאוהבת אותי. אוקיי, אז כאילו מצד אחד הוא מתחיל להרגיש רע, מצד שהוא מתחיל להרגיש טוב, ואז אומרים לו, אתה יודע, ויכול להיות שאימא שלך אמיתית עוד חיה. אה, באמת, אז נהיה לו יותר רע, מצד שני גם נהיה לו יותר טוב, כלומר, אולי הסיכוי שאני אפגוש אותה, ואז פתאום אומרים לו, אתה יודע, היא מחפשת אותך. עכשיו נהיה לו עוד יותר רע, אתה אומר, למה אני לא איתה? מצד שני נהיה לו יותר טוב, מהתקווה שהוא חושב שהוא יקבל, שהוא יגיע אליה. למה רע לבן אדם? בן אדם רע לו רק בגלל שהוא מדמיין, בגלל שהוא לא רוצה את מה שקורה פה, שזה במילים אחרות להגיד, הוא מדמיין את מה שהוא רוצה שיקרה. זאת אומרת, רע לך כפי כמות התקווה שיש לך. ככל שיש לך יותר תקווה, כך יותר רע לך. הרבה פעמים, אם אתה רוצה לעשות למישהו רע, תיתן לו תקווה. תן לו תקווה. התקווה, כן, אני אומר את זה עוד פעם. אם אתה נותן למישהו תקווה, הרבה פעמים זה כאילו, אתה בעצם מוודא שהוא אף פעם לא יוכל להשלים עם המציאות. אני אומר כזה דבר, אם אתה נותן למישהו תקווה, אתה מוודא שהוא לא יכול להשלים עם המציאות. עכשיו, ככל שיש לך יותר תקווה, יותר רע לך. תתרכזו אותו טוב. ככל שיש לך יותר תקווה, מבית מסוים יותר טוב לך, כי אתה מתמלא בתקווה, מבית שני אתה מתמלא באכזבה, מזה שהתקווה שלך לא מתמלא, אוקיי? עכשיו, מה זה אומר? זה אומר בעצם שאחד הדברים שגורמים לכך, רבי נחמן אמר, יש חוק שאומר, לא משנה אם החוק הזה נכון, לא, אני אומר מה הוא אמר, הוא אמר ככה, כשבן אדם מתקרב לצדיק, בדרך כלל נהיה לו פחות כסף. ולא בהכרח בגלל שהצדיק לקח לו את הכסף, אלא שהוא פתאום מתחיל להרוויח פחות, הוא פתאום בעסקים מצליח פחות. ככה רבי נחמן אומר, רבי נחמן אומר שבן אדם מתקרב לצדיק בדרך כלל נהיה לו פחות כסף. למה? עכשיו הוא נלחץ. אבל לפחות הוא לא יכול להאשים אותי. מסיבות כאלה ואחרות. עכשיו, תלוי איזה צדיק זה, אבל בואי נסביר משהו. עכשיו רבי נחמן מסביר למה כשבן אדם מתקרב לצדיק נהיה לו פחות כסף. הוא מסביר למה. תלוי, מה זה להתקרב לצדיק? זה גם שאלה. תלוי, תנו לי להגיד מה כתוב. הוא אומר, למה זה דומה? זה דומה לבן אדם, נגיד, שהולך, יש לו סק. עכשיו אומרים לו, יש פה המון כסף, תאסוף אותו. אז הוא מתחיל לאסוף. מה הוא אוסף? אוסף, נגיד, אוסף כסף, אוסף שקלים, בסדר? אז, כשהוא אוסף שקלים לתוך הסק, פתאום הוא נכנס לחדר אחר, והוא רואה שם נגיד דולרים. עכשיו מה קורה שהוא רואה את הדולרים? אז פתאום הוא זורר, שופך את השקלים, מניע לדולרים. אז הוא אומר, רגע, מה זה? משהו פה מוזר. ככל שאני מתקרב יותר לדולרים, ככה נהיה לי פחות שקלים. נכון, אבל כי אתה אוסף דולרים. רבי נחמן אומר שכשאתה מתקרב לצדיק, אם אתה זוכה, זה לא כל אחד זוכה. זה גם הסיבה שזה עוד לא עבד אצלך. רבי נחמן אומר, אם בן אדם זוכה לטעום את הטעם האמיתי של הצדיק, אם בן אדם זוכה, זו זכות, לטעום את הטעם האמיתי של הצדיק. מה זה אומר לטעום את הטעם האמיתי של הצדיק? הוא זוכה כאילו לחוש את העונג שיש בשחרור מהמחויבים, משהו מעין זה, אז אוטומטית המוח שלו מפסיק להתעניין בחיצוני. אז במילה אתה רודף אחרי משהו אחר יותר טוב. כשאתה רודף אחרי משהו אחר יותר טוב, יש לך פחות כסף. זאת אומרת, זה כמו נגיד בן אדם כאילו... כן, כי הוא לא מעניין אותך. לא כי אין לך את היכולת להשיג אותו. כאילו, רבי נחמן אומר שצדיק אמיתי, הוא יכול להיות גם וגם. הוא יכול להיות בדרום ובצפון. הוא אומר, הרוצה להחכים עדרים, הרוצה להשאיר עצפין, אבל הוא אומר, אי אפשר גם וגם. אתה צריך לבחור או שכל או כסף. הוא אומר, אבל אם אתה נמצא בשום מקום, אז אתה יכול לקחת גם וגם. אבל הוא אומר שבעיקרון, יש משפט שאומר, כל הנהנה מדברי תורה, נוטל חייו מן העולם. משהו כזה. נוטל חייו מן העולם. הפשט הפשוט של זה אומר, שאם אתה כאילו משתמש בתורה כדי להתפרנס,
כאילו אתה דתי נגיד, חרדי, שמשמש בדבר כדי להתפרנס, וכאילו אתה נותן חייך מן העולם, זה כאילו דבר מאוד רע, זה כאילו אתה עושה פשע גדול. מה שרבי נחמן הסביר, כל הנהנה מדברי תורה נותן לך אף מן העולם, הוא אומר, אם אתה באמת נהנה מדברי תורה, אם אתה כאילו נהנה מההתקדמות הרוחנית שלך, אז אין יותר משמעות כאילו לך, כאילו אתה גורם לכך שהחיים הגשמיים לא יעניינו אותך אגב. הוא אמר, תמה אני, איך בן אדם שטעם את הטעם של הצדיק, אחר כך יכול עדיין לחפוץ בדברי חולין או משהו כזה. משהו מעין זה. יש גם סיפור דומה על הבעל תפילה, שברגע שהם רק הריחו את הריח של המאכלים, זרקו את כל הכסף, אמרו מה, אנחנו טיפשים לאסוף כסף, יש משהו הרבה יותר טוב, וכולי וכולי. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שהאנשים נופלים לדיכאון לא בגלל, לא רק בגלל שהחיים לא מעניינים אותם, אלא בגלל שמה שיש מעבר לחיים מעניין אותם יותר. נגיד שאני אומר, אין לי חשק לחיות, אין לי חשק לזה, אין לי חשק לשם, אז אפשר להגיד הוא בדיכאון. מצד שני אפשר להגיד, הוא בשמחה מאוד גדולה, הוא מלא תקווה, כי הוא בעצם הרגע, אני רוצה משהו מעבר לזה, כי אם אולי הוא חושב על המעבר לזה, הוא לא היה מתנגד למה שיש פה. זאת אומרת שבעצם אפשר לומר, שמהיבט מסוים, מה שמקדם אותך למוחלט, זה לא כמה שיותר רע לך פה, יותר מתקדם לשם. הפוך, כמה שאתה חווה חוויות יותר טובות, שמושכות אותך יותר, ככה אתה בעצם מושך את הצריך יותר למוחלט. זאת אומרת, שאם את לדוגמה, נגיד את, נגיד שהיה לך איזה פחד קטן, ונגיד באת אליי ופתרתי לך אותו, אז באת עם עוד פחד ופתרתי לך אותו, בעצם זה מגדיל את הרצון שלך, זאת אומרת, רגע, אם הוא פתר לי, עכשיו, לכאורה מבית מסוים, זאת אומרת, רגע, הוא כבר פתר לי את הפחד, למה לי להגיע למוחלט? מצד שני, ברגע שפתרתי לך את הפחד הקטן, וזה וזה וזה, את הפחדים האלה, זאת אומרת, רגע, עכשיו הרצון יהיה יותר גדול, אז אם הוא פתר לי את הפחדים הקטנים, אולי אפשר להיפטר מהפחד לגמרי. זאת אומרת, שאם האוכל בא התאבון, אפשר להגיד שאדרבה, בגלל שעזרתי לך קצת, זה גם גרם לך להגדיל את התאבון. זה כאילו כמו נתתי לך ארוחת טעימות. את יכולה להגיד, תראה, אם אתה נותן לי טעימות, אז אני לא רוצה, אז אני אסגע, ואתה שיכול להגיד, לא, אתה נתת לי טעימות, עכשיו אני יותר אהבה לאוכל, וואלה, זה כל כך טעים, אני רוצה עוד. זאת אומרת שבעצם אפשר לומר שהסיבה שאתה סובל בדרך הרוחנית, הרפאות, זה בגלל שאתה כל הזמן נחשף לטוב יותר גדול. אתה פתאום כאילו, ככל שאתה מדמיין יותר את הטוב שתגיע אליו כשמשהו, כך יותר רע לך פה. אבל זה לא בהכרח נובע מתוך המקום של, כאילו אפשר להגיד תראה כמה רע לו. אפשר להגיד תראה כמה תקווה יש לו, תראה כמה טוב לו, תראה כמה, כאילו, ככל שאתה יותר מתמלא בתקווה, ככה בעצם יש לך יותר את הרצון, ככה יותר רע לך פה ואתה יותר רוצה להגיע לשם. זאת אומרת שאפשר לומר, שמהבית מסוים אפשר לומר, שברגע האחרון לפני הסוף, אם נלך על הצד של הסבל, אני ברגע האחרון לפני הסוף, הכל כל כך רע... מה זה סוף? לא, סוף שאתה מגיע לאושר המוחלט. נגיד שאפשר להגיד שברגע אחד לפני הסוף, הכל כל כך רע ואתה כבר לא רוצה שום דבר ואז אתה משתחרר. אפשר להגיד לא, ברגע אחד לפני הסוף זה לא מצב שהכל כל כך רע, זה הכל כל כך, אתה כל כך רוצה את הטוב שיש מעבר, שאתה כבר לא רוצה כלום, ואז אתה משתחרר. אפשר להסתכל את המשתר רכים. ומה האמת? מה האמת? שזה שני מכונים. זאת אומרת, בן אדם עושה פעולות, גם בגלל שרע לו, וגם בגלל שהוא חושב שיהיה לו טוב. כל פעולה שאתה עושה, היא נובעת משנאה ואהבה. כל פעולה שבן אדם עושה, כל פעולה, היא נובעת משנאה ואהבה. אתה שונא את הקיים, ואוהב את מה שיהיה. כל פעולה. למה אתה אוכל? כי אתה שונא את הרעב. למה אתה אוכל? כי אתה שונא את הרעב ואוהב את השובע. אין שום פעולה שאתה עושה רק בגלל אהבה או רק בגלל שנאה. מה שמניע את האנשים לעשות פעולות זה השנאה והאהבה. אם אתה לא... עכשיו, אהבה ושנאה זה אותו דבר, זה לא אותו דבר. אהבה ושנאה באות ביחד, זה לא אותו דבר, אבל זה בא ביחד. למה? כשאתה אוהב משהו, אתה שונא את ההפך. אי אפשר לא משהו בלי לשנוא את ההפך. אז מישהו יגיד לו, אני אוהב אותו. דבר בלי ההפך שלו? לא? טכנית, בלב שלך. אם את אוהבת את המכנסיים האלה, זה אומר שאת לא אוהבת מכנסיים אחרות. אם את נאוהבת במכנסיים האלה, אז את שונאת מכנסיים אחרות. אם את לא יכולה בלי המכנסיים האלה, אז המכנסיים האחרות אין להם שום משמעות עבורך. אותו דבר, ככל שאת יותר אוהבת משהו, את פחות אוהבת את ההפך שלו. אם את אומרת, אני אוהבת אותה ולא שונאת את האחרות, אז את גם לא כל כך אוהבת אותה. אבל את אותה את אוהבת יותר, כפי כמה שאת שונאת את ההפך. כל דבר, אתה אוהב ושונא ביחד. אתה אוהב משהו, אתה שונא את ההפך, שונא משהו, אוהב את ההפך. אתה לא יכול לשנוא בלי לאהוב, לאהוב בלי לשנוא. אין אפשרות, נגיד, אין אפשרות טכנית, לאהוב בלי לשנוא, לשנוא בלי לאהוב. מה זה אומר? זה אומר שאם אתה שונא פה את החיים, זה אומר שאתה אוהב משהו מעבר.
אתה אוהב את החיים, אתה שונא משהו מעבר. בעצם שאומר, אני אוהב את החיים, הוא שונא את מה שיש מעבר להם. תגיד שמישהו אומר, אני אוהב את החיים. הוא בעצם אומר, אני שונא את חדלון החיים, אני שונא את המהות של החיים, שהיא כאילו מעבר לחיים. מה שזה בעצם לא שבבית מסוים, כדי להגיע לסוף, אתה צריך דווקא להיות בכמה שיותר רגעים טובים. ככל שאת תחווי יותר חוויות טובות, ככה זה יעשה לך יותר טוב, יותר טיזינג, יותר גירוי להגיע לגדול יותר. מצד שני, זה גם יעשה לך יותר, יותר רע, כי אז מה שפה כבר לא יעניין אותך יותר. אז למה זה רע? כי זה לא יעניין אותך יותר מה שקורה פה. לדוגמה. נניח נגיד שיש את ההומלס ההוא, שאנשים באו ורצו לעשות ליום של כיף. תקראים את הסיפור, איזה הומלס? לא. איזה כמה אנשים החליטו, נמצא איזה הומלס, נעשה ליום של כיף. ותפסו אותו, וכמה ימים התלבשו עליו, סיפרו אותו, נתנו לו לאכול במסעדות, לישון בבית מלון, הכל. אמרו, בוא נעשה לו חיים טובים. אבל בבית מסעד עשו לו מאוד כיף. הוא אומר, וואי, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. אבל מצד שני, מחר הוא חוזר לרחוב, עכשיו הוא יודע מה אין לו. אז מה עשינו פה? עכשיו, מה אני בא להגיד? ככל שיש לך יותר תקווה, עכשיו הוא כבר יותר רע לו ברחוב, כי הוא יודע כל יום מה אין לו, הוא כאילו זוכר מה אין לו, הוא צריך לשכוח מה היה לו. כמו עם השואל, שואל צריך לשכוח את מה שהוא אכל בשביל שהוא יוכל לצאת מהגדר. כן. אותו דבר. מה שאני בעצם אומר, שכל חוויה טובה שאתה צובר פה, מהיבט מסוים, היא מקדמת אותך יותר למעלה, כי הכאבון גדל. זאת אומרת, רגע, אם אני נגיד מסוגל, אתן לך דוגמה, נגיד בן אדם, נגיד שמרוויח כסף בלי לעבוד. לכאורה, אז התמנה לו חיסרון. התמנה לו חיסרון, למה שהוא ירצה את המוחלט? מצאת שם כדי, רגע, אם הצלחתי להרוויח כסף בלי לעבוד, אולי אני צריך למלא את הרצון שלי בלי כסף. ואז הוא יגיד, רגע, אולי אני יכול למלא, אולי אני יכול בכלל שתמיד יהיה כרצוני. התאבון שלך גדל כל הזמן. כאילו, ככל שאתה מתקדם יותר בגשמיות מבית מסוים, אז התאבון שלך גדל. אתה אומר, אולי נעלה את הרף עוד יותר, אולי נרצה עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. אבל בסופו של דבר, הספר להיות אלוהים, מה זה להיות אלוהים? זה בעצם אתה רוצה להיות הכוח אולטימטיבי. ולמה רוב האנשים לא רוצים להיות אלוהים? כי הם אפילו בדברים קטנים לא מסתדרים. זאת אומרת, איך אני בכלל יכול לרצות אלוהים? אפילו בדברים הקטנים אני לא מסתדר. זאת אומרת, ככל שאתה מתקדם בעוד משהו, בעוד משהו, בעוד משהו, אתה פתאום רוצה עוד ועוד. זאת אומרת שהדרך לאושר היא בכלל תלויה בכמה טוב יהיה לך. מהיבט מסוים, מהיבט אחר, אם יהיה לך טוב פה, למה שתתקדמי לאושר? אז הבנת, זה לא מחויב לחשוב שככל שתתקדמי יותר לאושר, יהיה לך יותר רע. זאת אומרת, אם יהיה לך יותר רע, זה תמיד בגלל שיותר טוב לך. כאילו, אם את פתאום אומרת כבר, זה לא מעניין אותי וזה לא מעניין אותי, ואני בדיכאון ולא מוצאת משמעות לחיים, נגיד. זה כמו נגיד שמישהו אומר, אני נגיד מרגיש ריקנות. נכון? למה בן אדם מרגיש ריקנות? כי הוא מחפש מילוי אחר. זאת אומרת, מה טוב בריקנות? נגיד, מה טוב בלהרגיש ריקנות? שהריקנות היא בעצם מאפשרת לך להתמלא במשהו יותר טוב. אם אתה אומר, אני מרגיש מלאות, אתה תקוע. אתה אומר, אני מרגיש ריקנות, אז אפשר לתת לך משהו יותר טוב. כי אם השאר הוא כל כך טוב, אז למה אתה מרגיש ריקנות? ולכן בפרספקטיבה הזאת, הדרך לאושר היא עוברת דרך אושר. זה הרעיון. יש ברבי נחמן בסיפור על הבעל תפילה, מה שמסופר זה כזה דבר. איתנו. מה שמסופר על הבעל תפילה זה כזה דבר, שהיה מדינה של הממון. מה זה מדינה של הממון? הם רצו כסף. כל החשיבות של האנשים הייתה לפי הכסף. יש לך יותר כסף, אתה יותר חשוב, פחות כסף, אתה פחות חשוב. עד כדי כך שמי שאין לו הרבה כסף היה נחשב לאלוהים, מי שאין לו כסף נחשב לחיה, לפרוש, כל מיני כאלה. אבל היה גיבור, היה אחד גיבור שרצה לכבוש את העולם. עכשיו, מי זה הגיבור? הגיבור זה הפחד. הפחד בא, אמר, אני אכבוש את ה... אני כאילו אכבוש את העולם. ומה שקרה זה שהגיבור הזה היה בא לכל מדינה ואומר להם, אתם צריכים להיכנע. לא משנה לי מה, אתם צריכים להיכנע. עכשיו, הוא בא למדינה של הממון. הוא אמר להם, תיכנו. אז הם אמרו לו, בוא ניתן לך כסף. כמה כסף אתה רוצה, ניתן לך. והוא אמר, אני לא רוצה כסף, אני רוצה שתיכנו. עכשיו, אז הם לא ידעו מה לעשות, כי הכסף שלהם לא עוזר להם נגד הגיבור. כאילו, הגיבור אומר, אני רוצה שתיכנו, לא רוצה את הכסף, רוצה שתיכנו. עכשיו, מה השכל שבדבר? זה חשוב? אין קשור. אין קשור. דחוף. לי זה אישית, זה מפתיע.
מסיבות כאלה ואחרות. תסביכים פסיכולוגיים זה מפריע להם. עכשיו, לא מחויב, אבל זה מפריע. עכשיו, עכשיו, מה נמשל? קודם כל עד כמה נמשל? רבי נחמן אומר, תראה, אתה אוסף כסף, כסף, כסף. למה אתה מחפש כסף? כדי למלא את הרצונות. אבל מצד שני, בא הגיבור. מי זה הגיבור? הפחד. הפחד אומר לך, אוקיי, עכשיו אתה מפחד שלא יהיה לך. עכשיו, ככל שאתה עובד יותר, ואתה מרוויח יותר כסף, אתה בעצם אומר, הכסף הוא מלא לי כמה שאני חסר לי. אבל מצד שני, אתה בעצם אומר, בואי ובוא מה יקרה אם לא יהיה לי כסף. כאילו, ככל שיש לך יותר כסף, ואתה יותר מאושר מכך שיש לך כסף, ככה במקביל אתה מפחד יותר מכך שלא יהיה לך כסף. וזה ביחד מגיע. כאילו, אתה זוכר בלוטו מרוויח 20 מיליון, מצד שני אתה מפחד, מה יקרה אם לא יהיה לי את זה? מה יקרה פתאום יהיה אסון? מה יקרה פתאום יקרה משהו? מה יקרה פתאום מישהו ישדוד אותי, ילימו את הכסף, משהו יקרה? עכשיו, אז, עכשיו, הפתרון, הדבר היחיד, אחד הדברים שאתה לא יכול לפתור בכסף, זה את הפחד שלא יהיה לך כסף. כסף יכול לקנות לך הרבה דברים, אבל לא יכול לפתור לך את הפחד, ומה יהיה אם לא יהיה לי כסף? אז אומרים, תשקיע כסף, ביטוח, שאם לא יהיה לך כסף, שיהיה לך כסף. אוקיי, ואז אתה מבטח את עצמך, אבל אתה עדיין נשען על הכסף. אתה אומר, כן, ומה יקרה אם גם זה יקרוס? עכשיו, אצל מי תבטח את עצמך? אז הכסף כבר לא יכול לבטח אותך נגד הפחד שלא יהיה לך כסף. זה מה שרבי נחמן אומר, הגיבור, המדינה של הממון, לא הצליחו להגיד לו, קח כסף, תפתור לי את הפחד, כי הוא אומר, אתה חייב להיכנע. מה תעשה? עכשיו, מה עשו המדינה של הממון? המדינה של הממון, פגשו את הבעל תפילה. הבעל תפילה אמר להם, אני מכיר את הגיבור הזה, אני חבר שלו, אני מכיר אותו אישית. אמרו לו, אולי תדבר איתו, שיוותר לנו, אולי תתן לו, אולי שיקח כסף ושיעזב אותנו. כאילו, אולי תן לנו לפתור את הבעיות שלנו עם כסף. אז הוא אמר להם, אין דבר כזה, אני אומר לכם, אתם חייבים להיכנע, אם לא, הוא יחסל אתכם, אין. אתם תיכנעו בכל מקרה, אין מה לעשות, זה מה יש. והוא אומר להם, אני גם ראיתי בספר, הוא אומר, יש לי ספר שיש בו את כל העתידות, אני ראיתי שכל מי שלא ייכנע לגיבור, הוא יושמד. לא משנה מי, אין מה לעשות, כאילו אתם חייבים להיכנע. אמרו לה, אז מה אתה מציע? אמר להם, אני יודע את הטריק של הגיבור, הגיבור הזה יש לו חרב, איך הוא מנצח את כולם, יש לו חרב מיוחדת, אני אראה לכם, אני יודע מאיפה הוא משיג את החרב, איפה יש לחרב הזאת כוח. אני אלמד אתכם איפה לחרב הזאת יש כוח. אם תדעו מאיפה הכוח של החרב של הגיבור, אז תוכלו להתגבר עליו. אמרו לו, אוקיי, בוא תראה לנו. אז הלכו לחרב, מה זה אומר? הוא כאילו אמר להם, אני אסביר לכם מאיפה הפחד נובע. אם תדעו מאיפה הפחד נובע, תוכלו להשתלט עליו, אז תוכלו לעשות עוד כסף. אחד הסיבות שבן אדם לא מרוויח כסף בחיים, זה בגלל שהוא מפחד להיכשל. למה בן אדם לא מרוויח כסף? הוא מפחד לעשות השקעות, שהוא מפחד להפסיד. מה היה קורה אם בן אדם לא היה מנגנון של פחד? אז הוא יכול להרוויח הרבה יותר כסף, כי הוא לא מפחד להפסיד את הכסף. מצד שני, אם הוא לא מפחד בכלל, הוא גם לא רוצה את הכסף, הוא לא רוצה את הכסף, הוא גם לא הרוויח אותו. כי אז הוא עושה השקעות גרועות. בזכות שאתה מפחד להפסיד, אתה עושה השקעות טובות. אבל מצד שני, אם היית יכול לנטרל את זה, להמשיך לרצות את הכסף בלי לפחד להיכשל, זה היה אולטימטיבי. אז הוא אמר להם, אני אגלה לכם איך הגיבור הזה. עכשיו, מה שקרה, שהוא הלך איתם לאיזה הר. אז הוא נתן להם, בדרך בהר היה שם מאכלים מסוים, היה אוכל מסוים, והם התחילו להריח את האוכל, את הריח של האוכל התחילו להריח. ואיך שהם התחילו עכשיו, מה שמסופר שם, שאיך שהם התחילו להריח את הריח של האוכל, ישר הם חטפו כזה שוק, או מה זה, אז מה קרה? הם התחילו להריח את הריח של האוכל, היה להם טוב, אז פתאום הריח של האוכל נפסק, כי זה היה כאילו משב רוח הזה, פתאום הריח של האוכל נפסק, אז הם התחילו להרגיש שיש שם איזה סירחון. ואז התחילו להרגיש שיש שם סירחון, ואז הם לא הבינו מה זה הסירחון הזה, מה קרה פה. ואז מה שקרה, אז הוא אמר להם, אוקיי, ואז פתאום עוד פעם בא הריח הטוב, אז עוד פעם היה טוב, עוד פעם הלך הריח, עוד פעם נהיה רע. אז הוא אמרו, רגע, מה זה מסריח פה? אמר, תראו, כנראה שזה משהו מאצלכם, כי תראו, עובדה שכשיש ריח, כאילו, אין פה כלום, זה רק אתם. מה מסריח פה? זה אתם. אז בדקו, גילו שמה שגורם לסירחון זה הכסף שעליהם בכיסים, כי כולם הלכו עם כסף בכיסים, זה מה שגורם לסירחון. אז הם פשוט זרקו את הכסף, ועדיין נשאר סירחון. אז אמרו למה, אמרו, יש לך עוד כסף, תוציא עוד כסף שיש לך. בקיצור, ציור, כל אחד חיפש כסף, זרק אותו כמה שיותר רחוק. עד כדי כך רבי נחמן אומר שבאותו מקום, אם היו רוצים לבזות מישהו, היו אומרים לו, תראה, יש לו כסף. כאילו, זה היה בושה. למה זה, מה מהות הסיפור? מה הסיפור? הסיפור אומר כזה דבר. כשבן אדם טעם את הטעם,
של להיות מאושר בלי להיות תלוי, אז הוא בעצם מתבייש. הוא אומר כאילו, מה, אני כל כך טיפש שאני צריך את הכסף, הרי מה הכסף נותן לך? הכסף אומר לך, יהיה לך טוב אם יהיה לך, ואם לא יהיה לך, יהיה לך רע. זה כאילו סוג של השפלה. בסופו של דבר זה כמו נגיד שמישהו אומר לך, אין בעיה, כל בוקר תבוא אליי, אני אתן לך מה שאתה צריך, אבל הוא משפיל אותך. אתה כאילו מרגיש מושפל. וזה מה שהכסף עושה, זה כאילו אתה מרגיש מושפל, כאילו זה מה, קח כסף, כאילו תראה מי אתה בכלל, אתה לא שווה כלום, כאילו בלי כסף אתה לא יכול לחיות. זה כאילו זה משפיל, חשוב על זה ביגר, זה משפיל. אני אגיד שבן אומר, יש לי ככה וככה, זה גם סוג של השפלה, כאילו מה, אתה עד כדי כך מסכן, כאילו מה, אתה בלי זה, אתה לא יכול להסתדר, כאילו מה קורה איתך? עכשיו, אז זה מה שקרה, שהם התחילו להתבייש בזה, התחילו להתבייש, אז הם זרקו את כל הכסף וכו' וכו' וכו', ואז הם אכלו את המאכלים, אז הם פגשו את המלך וסוף הסיפור. עכשיו, מה הכוונה בסיפור? הכוונה בסיפור שכשאתה מתחיל להתחבר בתוכך למקום שאתה רואה שאתה לא תלוי בדברים, אז מהבית מסוים אתה מתחיל להתבייש, אתה אומר, רגע, אז למה רדפתי אחרי זה? זה כמו נגיד בן אדם בוגר, נגיד שתהיה לו איזו התמכרות, נגיד למשחקים של ילדים, נגיד שהוא משחק עם צעצועים, ופתאום הוא מתחיל להסתכל על עצמו בחוץ ולהגיד, רגע, מה, איך אני מתנהג? כאילו, מה, אני לא בוגר, כאילו, מה עובר עליי? כאילו, מה, אני עד כדי כך מלל, כאילו, משהו כזה. עכשיו, מה אני בא להגיד פה? שבבית מסוים יהיה להם רע, בבית אחר, זה בגלל שהריח טוב. עכשיו, בסופו של דבר, ולמה לפחות פה, פרקטית, אין לך פחות כסף בגלל שאתה פה, אלא יש הרבה אנשים שבגלל שהם נדעו מני יש להם יותר כסף, באופן יחסי, כי יש להם יותר שכל וכו' וכו', אלא מה? זה תלוי בעוד פרספקטיבה, זה תלוי בפרספקטיבה של איפה אתה מכוון בסוף. אם בסוף אתה מכוון את עצמך למקום שלא להיות תלוי בכלום, אז זה נכון שככל שאתה תלמד את זה יותר, כך יהיה לך פחות כסף, כי אתה פחות תרדוף אחריו. אבל אם אתה מכוון בסוף למקום שאתה כן תשחק את המשחק, אבל אתה לא תהיה תלוי בו, אז מההיבט הזה אתה יכול עדיין להרוויח יותר כסף, כאילו זה לא סותר. תבין את הכוונה? זה מהות הדבר. עכשיו, מה אני מחבר? אני מחבר עוד פעם לסיפור של האושר. מההיבט מסוים אפשר להגיד, האושר, כדי להגיע אליו אתה צריך לסבול כמה שיותר, ככל שתסבול יותר ככה בעצם אתה תרצה יותר להגיע לסוף. מההיבט אחר אפשר להגיד שאם אתה סובל יותר, אז אתה כבר מתייאש, אתה מתייאש למה שאתה רוצה להגיע לסוף. אדרבה, הדרך לאושר רצופה בחוויות טובות. אתה תחווה עוד חוויה טובה, אז התוון שלך יגדל, ואז אתה תחווה עוד חוויה טובה, ואז התוון שלך יגדל עוד יותר, ואז אתה תרגיש רע כי זה לא מספק אותך, ואז אתה תחווה חוויה עוד יותר טובה, ואז זה עוד יותר מאושר. אבל בכל מקרה אתה עובר דרך הרע. נכון, אתה בכל מקרה עובר דרך שניהם, זה הקטע שאתה עובר דרך שניהם. כי כדי להגדיל את הטוב, אתה גם צריך להגדיל את הרע. נגיד שמישהו, נגיד ניקח אותך אישית, נגיד שיש לך פחד מסוים, יש לך נגיד עכשיו רשימה של פחדים מעוצמה 0 עד עוצמה אינסוף. את באה אליי עם פחד בעוצמה 3, זאת אומרת, תפתור לי אותו, אני פותר לך אותו. ואז עכשיו, לכאורה, נהיה לך יותר טוב, כי פתרתי לך את הפחד בעוצמה 3, אבל אז מה קורה? גם נהיה לך יותר רע, למה? כי אתה אומר לעצמך, רגע, אם הוא פנה לי את הפחד בעוצמה 3, אולי גם אפשר לפתור את הפחד בעוצמה 5. אז כאילו, נהיה לך תומד שפתרנו את עוצמה 3, אבל התאמון שלך גדל, עכשיו אני רוצה לפתור את הפחד בעוצמה 5, אוקיי? אז הולכים פותרים את הפחד בעוצמה 5, ואז נהיה לך יותר טוב, נהיה לך יותר רק, עכשיו אני רוצה לפתור את הפחד בעוצמה 7, 10, 20, 50. אז זאת אומרת שכל פעם שנהיה לך יותר טוב, התאבון גדל, אז גם נהיה יותר רע. עד שאתה אומר, טוב, עכשיו אני רוצה כבר, אני רוצה להיות אלוהים, אני רוצה להשיג לשלמות, לא מוכן להתפשר על פחות משלמות. אז מבית מסוים, נהיה לך יותר רע, כי אתה אומר, כל משהו לא שלמות כבר לא מעניין אותי. בית אחר, נהיה לך יותר טוב, כי עכשיו אתה מתמלא תקווה, אתה אומר, הנה, אבל לפחות אני אולי אגיע לשלמות, אולי אני כבר רוצה את האולטימטיבי. ושניהם ביחד, האהבה שלך למוחלט והשנאה שלך ליחסי, דוחפים אותך למוחלט. אבל אפשר להגיד שזה השנאה דוחפת אותך, אפשר להגיד שזה האהבה מושכת אותך. כל תהליך הוא משני צדדים, זה גם השנאה דוחפת אותך, גם האהבה מושכת אותך. כל פעולה. כשאת זזה ביום יום ועושה פעולה, כשאת מתקשרת לילד שלך, תחשבי, אני מתקשרת כי אני אוהבת אותו, וכי אני שונאת את זה שאני לא מדברת איתו. כל פעולה, תראי איפה אני שונאת משהו ואוהבת משהו, כל פעולה. אני עכשיו מוסיפה סוכר, כי אני אוהבת את המציאות עם הסוכר, אבל שונאת המציאות בלי הסוכר.
כל פעולה נובעת משני צדדים. הבנו,